שלא היה טבע, כמנהטן בית פרסטר, ומרווי של ישור. הלכן יש את ראש פרנפי על הדברים של ישראל, ומרווי של ישראל, לא החלימו את פרנפים אופן עצמני, וכך ישרו את שברי. וגם מהצרוז מבלף, מי נזל טבע, גבי ישראל, ועובר מבי ביקר. Yeah, we have your children. Yeah, you took it, that's a concern. That's a concern. Yeah, I'm sorry, state. Okay. You're not in that smart.